טוב, הוא היה ברור שלא מקבל את זה. ואז גם הצעתי לו, חזרתי על ההצעה הישנה שלי להקים מיניסטריון לענייני השלום. הצעתי לו את זה עוד הפעם. לא, הוא אמר, יש משרד החוץ, הוא אחראי לזה. זה נגמר בלא כלום, רוח טובה, אבל לא כלום, אבל יש לי on the record 3 דברים האלה, המאמר בדף, המאמר בעולם הזה, והשיחה הזאת עם לוי אשכול. היו כנראה עוד אנשים שחשבו על זה, אבל לא התפרסמו, לא פרסמו. אריק שרון טען, כעבור שנים בשיחה איתי, טען שהוא בעצמו נטע לאותו דבר. הרעיון היה, צריכים לחזור לסיטואציה. אף אחד לא חלם שישראל תוכל להחזיק בשטחים. זה בכלל לא עלה לדעת, זה רעיון מגוחך. אנחנו בדיוק עברנו לפני כמה שנים את מלחמת סיני, שהנשיא אייזנהאואר והנשיא בולגנין הכריחו אותנו לחזור את הגרגיר האחרון של סיני. יעלה על הדעת שעכשיו פתאום ישאירו לנו את זה. השאלה לא הייתה אם להחזיר, השאלה למי להחזיר. והרעיון הכללי היה, מה זאת אומרת? לירדן. ושוב פעם הרעיון שאולי אם מחזירים את הכל לירדן, אולי אפשר לגנוב את מזרח ירושלים ולשמור על מזרח ירושלים. או להחזיר לעם הפלסטיני, זה מה שאנחנו דרשנו. וכמה שזה מוזר, הרעיון הזה להחזיר את זה לעם הפלסטיני היה מאוד פופולרי בצמרת צה"ל. צמרת צה"ל בסך הכל את אנשים די הגיונים, בהשוואה לפוליטיקאים וכל האנשים האלה. וצה"ל עשה חשבון פשוט שגם אני אמרתי. מחזירים את זה לירדן, יהיו לך אמר עוד פעם, מדינה אחת מטול כרם עד בו בגדד. מדינה ערבית גדולה, שיכולה בקלות לכנס את כל צבאות הערבים שמסביב. סוריה, עיראק וסעודיה. לעומת זאת, מדינה פלסטינית תהיה בהכרח מדינה קטנה. אפשר לכבוש אותה תוך יום-יומיים תמיד בקלות. ולכן היה זה כוח משיכה. אני יודע שטליק, שהיה איש מאוד חשוב בצה"ל, אלוף חשוב, ועוד כל מיני אלופים, בשקט דגלו ברעיון הזה.